все на Красном море. בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לספינה פנינת האלמוגים, ז'ול ורן. ברוכים יקרים, אנחנו עזבנו את המרינה באילת ואנחנו מתחילים להפליג דרומה לאזור שמורת האלמוגים, ריף הדולפינים. נעבור את הדולפינים, שם נעצור מעט, תוכלו לראות את הדולפינים. נמשיך לאזור שמורת האלמוגים, לראות את הדגים והאלמוגים דרך קרקעית הזכוכית. לאחר מכן נגיע לאזור האלמוגים, נזמין אתכם לרדת למטה בכדי לראות את הדגים והאלמוגים. בקומה למטה שני שירותים, פה למעלה בר, שתייה קלה, גלידות. מאחלים לכולם שייט נעים והסברים נוספים ניתן בהמשך. Hello and welcome to the Coral Pearl. We just now left Marina Eilat and we start to cruise south to the nature reserve. On the way down we are going to pass on the right side the Israeli Navy base, the port of Eilat. Dolphin Reef, there we are stopped for a short while. We can see the dolphin. After that we'll cruise to the nature reserve. Downstairs we have the glass bottom. If somebody likes to see the fishing coral through the glass, there we invite you to be downstairs to see the fishing coral. From there we're cruising to the border between Israel and Jordan and back to Marina Eilat. Вот вдали это Эдомские горы называется. На той стороне страна Иордания. Ну что тут можно показать, а? Ну, пошли привет. Пошли привет. Очки сними на секунду. Да. Ну все, молодцом. А вы еще? У нас куда взять? Вот так город Эйлат раздался, распространился. Наверное, здесь. А может на другом корабле? Нет, она может на других местах.